חבר'ה, קראתם נכון את הכותרת. אחרי שנים שגרביטי פולס נגמרה, ואחרי מיליוני בקשות של מעריצים לאיזשהו סרט או סדרת המשך של גרביטי פולס, אז אחרי כל הזמן הזה, יצא לגרביטי פולס פרק חדש ויוקרתי. הפרק האבוד אם תרצו, של גרביטי פולס. אז כן חבר'ה, בלי יותר מדי חפירות, בואו נתחיל. אוקיי חבר'ה. אז הפרק שאני מדבר עליו, הפרק הסודי של גרביטי פולס, הוא בעצם פרויקט מעריצים ענקי. אחרי שהקהל רצה עוד גרביטי פולס, ודיסני אמרו להם שהם לא עומדים להוציא עוד פרקים, אז חלק מהמעריצים החליטו להכין פרק שלם של גרביטי פולס לבדם. פרק עם תסריט, עם עלילה, עם סאונד, עם אנימציה, פרק מלא. ואחרי חודשים של עבודה קשה, הקבוצה הזאת סיימה להכין את הפרק. עכשיו, רוב הפרק הוא בשחור לבן, זה כאילו רק הסטורי בורד של הפרק. יש רק חלקים קטנים בפרק שהם עם צבע או עם אנימציה מלאה, אבל שוב חבר'ה, זה לא דיסני, אין להם תקציב של מיליוני דולרים. וביחס לתקציב כלום בתכלס שהיה להם, אז היוצרים של הפרק עשו עבודה מופלאה, באמת. לפרק קוראים חזרה אל הבונקר, ובפרק, הגיבורים שלנו חוזרים בחזרה אל הבונקר הסודי של סטנפורד. הבונקר עם המפלצת משנה צורה שראינו בפרקים הקודמים. הפרק קורה מתישהו בעונה השנייה של הסדרה, זה כאילו לפני כל המוזר מגדון של ביל, וכל מה שקורה בסוף. והפרק הזה הוא פשוט מצוין, וזה במיוחד בגלל התסריט של הפרק. אני יודע שגרביטי פולס זה סדרה מושלמת, ושכולם אוהבים אותה, ושאם אני אגיד אפילו משהו קטן על גרביטי פולס שהוא לא טוב, אז אתם תזרקו עליי אבנים. אבל האמת הפשוטה היא, שאין לגרביטי פולס מספיק פרקים. יש בכל גרביטי פולס רק 40 פרקים. 20 בעונה הראשונה ו-20 בעונה השנייה. וזה אולי נשמע כמו הרבה, אבל זה לא. יש המון דברים שחסרים בסדרה. במיוחד עם סטנפורד. אנחנו רואים בסדרה את החיבור שלו לדיפר. אבל מה עם סטנפורד ומייבל? או מה עם סטנפורד וסטנלי? כאילו רק הפרק הראשון של הפלשבק? זה לא מספיק. או עזבו את זה. מה עם וונדי למשל? וונדי היא אחת מהדמויות הראשיות בסדרה. אבל בכל זאת, אין שום פרק שהוא רק שלה. אשכרה, תחשבו על זה, לוונדי אין תחביבים, או פחדים, או דברים כאלה. וונדי היא פשוט המתבגרת שדיפר אוהב, שיושבת בקופה וקוראת מגזינים. אפילו שאנחנו כן רואים אותה בחוץ, כמו למשל בבריכה, אז היא לא שם כי היא דמות חשובה או משהו. היא שם כי דיפר הוא דמות חשובה. ההתרכזות היא תמיד בדיפר, לא בוונדי. אז כן חבר'ה, זה היה מאוד נחמד אם היה לנו פרק של וונדי בסדרה. והיוצרים אמרו שהם רצו שיהיה, אבל הם לא הצליחו ליצור את הפרק הזה. אתם יודעים שוונדי הייתה כל כך מנודה בעונה השנייה? העיפו אותה מכל כך הרבה פרקים שהיא אף פעם לא דיברה עם סטנפורד? אף פעם, אפילו לא מילה אחת. סטנפורד דיבר איכשהו עם פסיפיקה. פסיפיקה. אבל איכשהו עם וונדי זה מוגזם. אז כן חבר'ה, אם זה מעצבן גם אתכם, אז אל תדאגו, כי הפרק הזה מתקן את הכל. אני לא רוצה לעשות לכם יותר מדי ספוילרים, אבל כן, בואו נדבר טיפה על מה שקורה בפרק. הפרק מתחיל בזה שאנחנו רואים את דיפר ואת פורד חוזרים מהרפתקה, שבהרפתקה הזאת הם הצליחו ללכוד תמנון ענקי. סטנלי כועס על פורד, כי הוא אומר שזה מאוד מסוכן ושדיפר יכול להיפגע, וסטנלי אומר שהוא לא מרשה יותר לפורד לקחת את דיפר להרפתקאות איתו. אז דיפר כועס על סטן. והוא פשוט הולך בעצבים. ואז הוא מתלונן למייבל. הוא אומר למייבל שבקושי יצא לו לבלות עם פורד, ושזה לא פייר שסטן אוסר עליו להיות איתו בהרפתקה. אז מייבל שומעת את זה ואז היא מתעצבנת עליו. היא אומרת לו שהוא עם פורד כל הזמן, ושפורד תמיד מבלה רק איתו ולא איתה. דיפר מבין שמה שהיא אומרת זה נכון, אז הוא אומר לה ללכת עכשיו להרפתקה עם פורד במקומו. אז מייבל מצטרפת לפורד, ביחד עם סוס ווונדי. וזה בגדול ההתחלה של הפרק. עכשיו, במקביל להרפתקה של פורד ומייבל, אנחנו רואים שגם דיפר וסטן יוצאים להרפתקה משלהם, שבו הם מנסים למצוא את המפלצת הענקית שרוצה לצוד את סטן. מפלצת שהיא מגף ענקי ששונא משפחות, שקוראים לו מוחץ הלבבות. ולעומת זאת, ההרפתקה של פורד ומייבל היא בחזרה אל תוך הבונקר הסודי של פורד, הבונקר שנמצא בתוך העץ. ובתוך הבונקר אנחנו רואים שם את מגקט מסתתר. בעונה הראשונה, ממש לפני שהשער הבין-ממדי נפתח, אנחנו רואים שמגקט החליט לברוח מהעיר. אז עכשיו אנחנו מגלים שכל הזמן הזה מגקט התחבא בתוך הבונקר הזה. וכן, פורד פוגש בתוך הבונקר הזה את מגקט. אחרי 30 שנה שהם לא נפגשו. אז הם מדברים טיפה על מה שקרה. וכן חבר'ה, אני לא רוצה לעשות יותר ספוילרים מזה, אז בואו רק נגיד שהפרק מדבר על אמון ועל אהבה במשפחה. על כמה זה חשוב לפתוח בחברים ובמשפחה שלך. המסר הזה הוא מסר שמאוד מנוגד למה שפורד מאמין בו. אני מזכיר לכם שסטנפורד רשם ביומן שלו אל תפתח באיש. וזה בגלל שלסטנפורד מאוד קשה לפתוח באנשים אחרי מה שקרה לו עם ביל. אז כן, אנחנו רואים איך המסר של הפרק מתנגש ביחד עם האמונות של פורד. וזה באמת כאילו כתיבה מצוינת. אנחנו גם מקבלים טיפה שיחה בין סטנפורד למגקט, שהיא יותר טובה ממה שקיבלנו בסדרה, של ה... טוב לראות אותך, חבר ותיק. כזה תפיחה על השכם וזהו.
כאילו 30 שנה הם לא ראו אחד את השני. ובסדרה לא ניגשים לזה, בסדרה פורד אומר לו כזה שלום והולך. אז כן חבר'ה, בפרק הזה זה תוקן. יש גם כמובן את האקשן ואת ההומור האהוב של גרביטי פולס, שכל דקה מכניסים לך בדיחה אחרת. וכמובן, איך אפשר עם גרביטי פולס בלי המסתורין בסוף? אז בסוף הפרק יש כתוביות, שהם קוד, שאם משלבים את הקוד עם המילה הארדסטומפר, שאנחנו רואים שזה המפתח בסצנה הזאת, אז אם נשלב את הצופן הזה, אז יצא לנו ההודעה, זוג חדש כאן, זוזו הציד הוומפרס. וומפרס זה השם זוג של רטט ושל העז שליד הבקטת מסתורין. אז כן, בפרק הזה אנחנו מקבלים זוג רומנטי שהוא עכשיו יותר טוב מהם. אבל מי זה הזוג הזה? טוב, אני מאמין שאתם תצטרכו לצפות בפרק ולגלות. אבל כן חבר'ה, זה היה הכל היום. מקווה שנהנתם, אל תשכחו לתת לייק וסאב, לרשום רטט בתגובות, כי למה לא? ויאללה, ביי!